ברוך אתה אדוני אלוהינו, אני אקפילים. אמן. יהודי טוב, מה אתם מגינים? אנחנו חבד, חבד זה הם חברים שלנו. יש פה איזה תרביב של השבת. מי פה? מה ראית? אליהו נביא ראית? אליהו נביא, כן. כל הפוך. אתה יודע מה עושים בצרפת? כל אחד שלוקח תמונה איתו נותן לחמש אורו. באמת? יאללה, תביא לי 100 אורו, נו. שושנה. שושנה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא עושה בשמים. אמן. שמע ישראל. בוא שלמה. ברוך. שמע ישראל. אתון דבורה, וזי. וי רבן, וואלה. וזי. עלי אלה.